שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אתמול התחלנו וגמרנו את פרק ג' שזה בעזרת השם גם יעלה ליוטיוב. אז בפרק ג' דיברנו על האינסוף כוחות ועל העירה לשמלה. אהבה ועל השכל, ועכשיו בפרק ד' בתניא, אז בפרק הזה אדמו"ר הזקן מבאר את הצד השני של המטבע, את החשיבות של מעשה דווקא בפועל, בגשמיות, במחשוב ודברומי של תרי"ג מצוות התורה. ועל פי כל מה שאמרנו בפרקים הקודמים, בהם אדמו"ר הזקן דגיל של להיות יהודי. זה לא הפירוש רק להתנהג כמו יהודי, אלא זה בעצם המהות. לא רק להתנהג כמו יהודי, אלא להיות יהודי. ועל פי כל זה עולה מתבקשת השאלה הגדולה: אז למה התורה היא מדגישה כל כך את החשיבות של ההנהגה בפועל ואת הקיום של התורה והמצוות דווקא במעשים, בדיבורים ובמחשבות? ולמה ההלכה אומרת שמי שכיוון את כל המצוות שבעולם ולא הניח תפילין בפועל או לא קיים את המצוות בפועל, ואפילו אם הדבר הזה קרה מצד מניעה צדדית, אז הוא נקרא שהוא אף פעם לא עשה את המצוות האלו. ואפילו אם ואפילו מי שכן עושה את המצווה בפועל, ואפילו עשה את זה בלי כוונה, או שמישהו הכריח אותו לעשות את זה, אז על פי ההלכה הוא קיים את המצווה?
Lama verrez lukora alkandeliot yudi verrez planı antret kolmenzalet taluydu ukibenet kola kabanot ובין שיאבד את תמך ואת הדף לכל הפרוטים שלהם. וכי משום שמישהו שדדי עקב אותו מלנך את השלים בפועל, אז זה נקרא סוכלו לא קיים את המצווה שחסר לו את ההתחברות וההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. מצווה זה מלשון סבתא וחיבור, ואלו החבר שלו שעשה את המצוות בלי חשק ובלי רצון כי מישהו כפה עליו את זה, אז זה נקרא שהוא קיים את המצווה הזאת. וכי אין זו הוכחה שלא עמיד ראש עיקר, אלא עמד ש... ואין חשיבות כל כך למהות הפנימית. האם אין לכאורה מצמית את כל היסוד, את כל היסוד למען אמרנו בפרקים הקודמים לתביעה העיקרית של החסידות שאין להסתפק בלהתנהג כיהודי אלא צריך לחיות כמו יהודי. מסתבר שלא, ומתברר שדווקא תורת החסידות שכל כך מדגישה את הפנימיות ואת הרוחניות ואת האלוקות שבתורה ובמצוות, ודווקא היא דוגלת ומדגישה שהמים שלא יקור. הרבי הרבה פעמים אומר שהמים שלא יקור. למה? את זה נלמד בפרק הזה. אחרי שבפרק הקודם למדנו מה זה השלושה לבושים של הנפש, שזה המחשב והדיבור והמלשי, ועוד יש לכל נפש הזוכית שלושה לבושים. נוסף לה עשר כוחות הנפש,
Alem de ben de babbara kakudem. Adren sana fısalokit. Gam etan sulu talabı simelu. Vema amas mautu lebun simelu. Vema düşünemek hot zamanı da kokudem. Ve kedin labinitle nagid et amasan tuzak bu kedim selanı. אנחנו הבגדים שלנו זה לא חלק מאיתנו. אנחנו כל פעם מחליפים את הבגדים. למה? כי זה לא חלק מאיתנו. הלבון הבגדים שלנו. אלא זה דבר נפרד. נבין זאת ממשל הלבוש הגשמי. הלבוש של הגוף אותו לבין את האדם. הלבוש אינו חלק מהאדם כלל וכלל. הבגדים שלנו זה לא חלק מאיתנו. הוא היינו דבר דר ונפרד מן האדם. אנחנו מחליפים את הבגדים, זה דבר נפרד. אין מבטא כלל את מהותו, אלא שמאפשר לאדם לצאת החוצה. ולהתלכלך בין אנשים. ודווקא על ידי הבגדים יכול האדם להתגלות ולהתבטא. ועד שהלבוש גורם גם לפאר ולכבד את האדם שלובש אותו. כדברי הגמרא שרבי יוחנן קרא למאני מכבד אותו, הוא היה קורא לבגדים דברים שמכבדים אותו. אותו דבר לבושים הפנימיים, המחשב והדיבור והמעשה, הם לא מבטאים מצד עצמם את העניין של האדם. הם לא חלק מהותי מהאדם עצמו בכלל. הם רק ביטוי של דרכם הבן אדם חושב, מדבר ועושה דברים. מה שאין כן הלבון שאינם מבטאים כלל מאדם. ויותר מזה,
Hände beim zum Dochen Schleimes Mann. Gola Nien Schleim, Ula Will Lede Bitui. Et dann ist es wirklich gut, ja. Am Sofa, mir werden es wirklich gut, ja. Lede Bitui Pnima. Lettoch Adam es no. Adi bu ume mefter lebeted gam lenesin ve meyse ume sleh laver eto mensur gam la dulat leba erich sulko ve klalit. אז לא תתלב שמל סייע אחים לתפירת המלכות, שזה התפירה האחרונה. אין למה עצמה כלום. היא לא מצפיעה כלום, היא רק מקבלת ספירת המלכות. וכן, כאמור, הלבושים עצמם, אין בהם כלום. אי אפשר לחשוב כשאין איזה תוכן על מה לחשוב. וכאן מדיבור מיישה, והתוכן, מה לחשוב ולדבר. הוא אינן נובע מן הלבושים, אלא מן הנפש וכוחותיה. אחת ההוכחות לזה, ושל הנפש הם לא מבטאים את הנפש בכלל. ומן העובדה שאפשר לחשוב ולדבר ולעשות גם מה שבניגוד גמור לאופי של הבן אדם. ואף דבר שבכלל לא ייתכן, ואי אפשר בשום אופן להבין שאחד ועוד אחד זה שלוש. אי אפשר בשום אופן להרגיל שזה, אבל בהחלט ניתן לחשוב את המילים האלו ולהגיד אותם. זאת גם בשעה שאין אדם מתחיל כלל להזדהות עם מה שהוא חושב ואומר או עושה. והיינו משום שהלבושים אינם חלק ממות האדם ואינם מבטאים את הנפש עצמה. אבל ביחד עם זה, הרי דווקא באמצעות הלבושים הבן אדם יכול ללמוד ולהבין ולהרגיל. וגם הרצון והתענוג שלו מתבטאים אצלו במחשב ובדיבור. הלבון שאימים הם כלי ביטוי המושאים את הנפש ואת הכוחות שלו לארץ,
Le bakımsal yedi muhtaba. Ule kusun zekam bayal yedi. Hadi bu vermezse. Onu kıvansa ve nefes alıkçası nahnu medabrim ahsavu. Arey kolet le salavu simelu. Emmach verak ben yanı yedekun. Sen muhtav ve de bulmaysa sen tarayak mıyız ve tutuyorum. Al yediyen sülat salavu simelu. Ha ben adamı mitahedü imma kodes bohu. Eh. Sıksa adamın tek bir maysi. Koymuş musma atışıyor. Ubedi bu. Vastak בפרוס המצוות ואיך לקיים אותם. או במחשב המוסק, כל מה שאפשר לא להעסק בפרדנס נוטרו. כלומר, שהאדם מכניס את כוחות הנפש בתוך הלבושים. עושה את התוכן הנובע מהמידות, הוא מדבר וחושב את דברי השכל. שכן רק באמצעות כלי הביטוי הללו, הלבון שיכולים הכוחות לפעול, השכל פועל מבין ומתבונן. רק כאן שהוא נכנס בתוך המחשבה וחושב בשכלו. המידות גם הן מתגלות ופועלות רק כאשר האדם חושב בהן. וגם הדיבור והמעשה פועלים ומפתחים את השכל והמידות ועוד יותר ממה שהיו בהתחלה למרות שבעיקרון הם רק כדי לבטא ולהשאיר לבחון מה שיש בפנים כאשר הוא ממצה את השלושה לבשים האלו, אז הוא מקיים את כל המצוות המעשיות ועוסק בפירוט כל התרי"ג מצוות וההלכות שלהם. הוא משיג כל מה שאפשר בכל חלקי התורה, בכל הפרטים של התורה. הרי כללות תורה גברי נפשו מלובשים בתרי"ג מצוותותיהו. באמצעות הלבושים מתאחדים עם כוחותיו בתרי"ג המצוות שעל ידי זה מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא לגמרי, כפי שיבואר להלן בהמשך. ובפרט להיות בחינת חב"ד שבנפש מלובשת פירוש מכניסות את עצמם. כמו שהאדם המלובש נכנס בלבוש שמתאים לו בהצגת התורה שומן שג בפרדס. כפי המובן בפנטוס שאת התורה משיגים
בכוחות השכל. על ידי החוכמה. הבינה מפרטת אותו לאורך ולרוחב ולעמק, כמו שאמרנו אתמול, שיזכוח מסדרי התנשיט. הבינה שזה מפרק את העניין, והדעת שזה בפועל. אם כן, הרי על ידי שהאדם באמצעות כוח המחשבה חושב בשכלו מבין את התורה. היינו מתקשר בכך על התורה של חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. בכל אחד כפי יכולתו להשיג. עד כמה כשכנותיו מאפשרים לו להבין ולהשיג ונוסף לזה ושורש נפשו למעלה. כדי להבין את התורה צריך צריך שיהיה לאדם הזה גם שייכות לדבר מצד הנשמה שלו. וכלא זה להתקבל לדבר אצלו גם אם הוא מאוד מוכשר. וכשהסיפור ידוע לאצלך הקדוש, שכשהוא שמע דברי תורה מהריג'ל בקבלה, אז הוא נרדם תוך כדי שהוא לא שומע, והוא נחלץ מאוד. מזה שהוא נרדם תוך כדי שהריג'ל בקבלה, עד שהריג'ל אמר לו שהנשמה שלו שייכת לעולם הדרוש ולא לעולם הקבלה והמידות. ושורש נפשו למעלה והמידות שאני רואה ובאנפן ותודתן, כמו שאמרנו בפרק ג' מלובשות בקיום המצוות, במעשה ובדיבור, שאותן יצור זה כנגד כולו. למה? כי בלימוד את התורה יש שתי דברים. עצם ההשגה והידיעה, מצוות ידיעת התורה. המצווה הזאת היא לא תלויה בדיבור והלימוד לא רק אמצעי לדעת. השני, המצווה ללמוד תורה מבחינת המצווה הזאת אין הבדל אם הוא למד ואין יודע עוד שהוא למד והוא לא. כמו בתור שבכתב, שאין שם הקריאה בתור זה המצווה, גם אם הוא לא מבין, כמו בזוהר שגורסים, גם בלי להבין. המצווה ללמוד ולא לדעת, ויש אומרים שהמצווה הזאת מתחלקת לשתיים, המצווה ללמוד תורה והמצווה לדבר בדברי תורה,
como si corto de volta bam. Kansam kaymi mi tamit vat, kolay mi tvat, limod vadi boba tuva. Az omer ad mordaken mit kasurat amidot, שבנפש עם המצוות עכשיו היא התפוצלה. לבחור את המצוות מקיימים על ידי הדברים הגשמיים, הם מיד מניחים תפילין או נותנים צדקה. או מדליקים חנוכיה, או עושים קידון של זהב גדולה. ולמה מתקשרות כאן המידות לקודש ברוך הוא? ויתר על כן, לכל האדם לקיים את המצוות גם בלי המידות הרגשות. כמצוות הנשים מלומדה. ולמה אומרים אנחנו שבקיום המצוות מתקשרות המידות לקדוש ברוך הוא? והדמר הזה כאילו מעבר למה. כי האהבה שורש כל רמח ממצוות השם. וממנה נמשכות ובלעדה אין קיום אמיתי. כי הם מקיימן באמת, ואי אפשר לאהוב את שם השם וחפץ לדווקא בו באמת, ואי אפשר לדווקא בו באמת, כי בקיום רמח פיקודין, שם רמח עבור אנטמלקו כביוכל. כמו שכותו במקום אחר, בעיר או אישורת לססה לתעשה. למקום מפחד למורד בקודש ברוך הוא. נכון ש... אי אפשר לקיים את המצוות בלי הרגל. אבל קיום כזה הוא לא היה קיום אמיתי. אמנם הדבר נעשה על ידו, אבל קשה לומר שהוא ממש עושה את זה. דוגמה לדבר היא הלוכה, שמתעסק לא נחשב שעשת זה, כמו אדם שהתכוון לחתוך את מה שנתלת מהקרקע, שזה לא מלאכה בכלל. והוא חתך את המחובר, שזה מלאכת כשר בשבת. או אדם שהתחכך בקוט בקיר, ולא שם לב ופגע בחשמל והדלק את האור בשבת. אז לא נחשב לו שהוא חלל שבת.
Dokuma sunak sat. Baştan satakovanı. Ve tabak sunamış kapını. Kıkanı kuvvetemişten. Ve kısa kısa sölbe sabrı. Rafilin Agrayi le harit badama ve zemmele khoren u bizbat tulunlut kaven la tut harit ve afil su mudalezi saliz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 
Also, wenn es aber nicht so viel Übermittel wir kommen auch keine Benin, Mamanzen, lautet damit quasi. Aber, das hat nämlich doch Regen. Und das nicht, ich kann auch im Salon Dürter. Aber, mit dem Salon Ulaya bitte rein. Wir begleiten Keller mit Welle mit der ganzen Welle. Und mit Weibe wird da mit was. Wir Programm pflanzen auf da. In der Stadt bin ich mit Baulam. Aber lo, Adam und Ulaya bitte rein. Ich soll mal so kümmern, sie bei mir. Und sie soll nicht kümmern mit dir. Kümmern mit dir, die Und man wird doch rot, wird das Labut zu der Mannschaft. So Mannschaft mit ihr Rest bei mir. Nämlich so viel. Kannst du ja da mal kriegen, damit wird mit doch Rasson. Mit doch Regen zu der Mannschaft. Und wir lachen uns mit der Rasson zu der Und man kann mit dem Wasser atmen, das Wasser. Man wird auf dem Jut, solange es war. Und mit einem Knetschel mit der Besitz betroffen mit mir. Wer bin ich mit so einem Lektium? Und mit mir, Achalut, Yum, amit va banimina. Vali yada nansa kuyum amit lefecha hal yedin. Kuyum amit va baufun kazem itkosot mimidotav sel Kıyamı kıyman demek. Kıyamı kıyman demek.
var öbürde mesela bir kafin le davka. Bu bemet ve yıftar le davka bu bemet. Kim be kim bu ramak pikudin. Sen ramak yaparın demel kok. Kim yokl. Kuma sıkıtı bema kuma kaya. Vayra. İnsanlarla sosyalle taisi. Kome fakat limurat bakat etbaku. O mehabat etsem seba. Azı metkayak bakıyım amin sen. Kiblinde. Bile ağabeyi sallinle de bak bak adet bakı. Ben zamanı ben sıra takılmaz. Ben sen en sonu sağır sattı bıra de bak bak kısmırıma beri. Araya boğa. Araya nebua ben o kadar la bayra. En son devam et o da ben nebua la boğa. A boğa ne de kokrat ve sadem. Le livre. Ben le livre. Parfaitement comme le bourlan. Ava va érovin. En sa gave et bananout. Le livre. Et n'aime pas ce vin bourlan. Le fumé à bourrin. Vinken. Erxalach. Eyce sen ne kuda? Sedve kut ve kafus benim. Adar kaya hidat ettiye sağlığında tabak babayı var. Yak barakim aburum mikida uyaklit. Kıv yokul. Soğun sebeti ve kut kadutu. Veriten de ne burada koak ve absolutlu skrivelop. Mekeben sakıtı nüsarak bırak aliyle de bayran. Aray muvan sen sümük soğutta harçlı lakin sani. Elle canse oui le jotam ben souvent sa bourrin ne n'attend de minuit ne n'attend la bourrin bedouk fuite n'attendotam im n'attend. O dünyanın nüfusu mensadı. Mensadı boğa. Ağayla nüfusu. En son sayı kutu zekete la boğa. La davuka bu behmet. Efsar. Rakal dedi ramak bir kodin. Matay marbay ve zmona mitzvot. Sem ramak avarin de malko kub yakol. Kuma sakato be mako mako. Lama. בגלל שברי הגוף אף על פי שהם גשמים אז הם
Mevim kalim Sıdakam mütgelen efin O pöldetet pöldetra Kuaha gelen tülü nefret mütgeli O pöld Davka ba ayn Asnakhan mütgeli bamak bakulu וכך גם המצוות, למרות שהן פעלות, גשמיות, הרי דווקא בהן, ועל ידן מתגלה הקדוש ברוך הוא פועל כביכול, ולא כן על ידי קיום רמה מצוותן ש... באדם, גם האדם הפנימי, המידות שבו לדווקא בקדוש ברוך הוא. והרבי מוסיף ואומר, וגם מירת השם ממצוותן שם, ובגלל שהאהבה היא שורש גם למצוות שירה. כמו שנלמד בפרקים הבאים בעזרת השם, נמצא שהאהבה היא גם השורש והסיבה לכל מצוות לזאת הנובעות מהירה. והעירה היא שורש לתשה, לתשה כמפחד למרוד בקדוש ברוך הוא. ולגמור את השירותן שלנו להיום. בתקווה גדולה שעוד עכשיו בשעה 1:16 נזכה כולנו להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד מעמיד